ברוכים הבאים לאצטדיון בן נס ציונה, משחק ההשלמה במסגרת המחזור השני בין ביתר תל אביב בת ים להפועל רעננה, אוטוטו יצא כאן לדרך. עוד הזדמנות עכשיו לביתר תל אביב בת ים עם ברקוביץ'. הכדור הולך ימינה לעברו של מופלח שלטה, עדיין שלטה עם הכדור, מחזיר את הכדור לברקוביץ'. בוא נראה את הקיצוני של ביתר תל אביב בת ים, מחפש את רגל ימין, מצליח להשיג קרן עבור קבוצתו. מתן אוחיון, אנחנו זוכרים אותו הרבה מאוד שנים בהפועל באר שבע, הגיע בגיל 34 להפועל רעננה, כמו גם כמובן גל ברל, לאחר שנים רבות בהפועל עכו, הצטרף הקיץ לקבוצה הזאת. בואו נראה את הניסיון הראשון של רעננה, עכשיו עם הביתה! הביתה הזאת שמה של מספר 10, בדאו סוג'י, נעדפת, נצרת מצוין על ידי אביחי דהן. פעולה טובה שמה של אוסיג'י, עם הכדור לתוך הרחבה. הביתה הזאת הולכת גבוה גבוה, אם זה היה בצד השני, זה היה לכיוון מתחם הבדיקות של הקורונה, אבל עכשיו הכדור שם עולה מעל השער של אביחי דהן. ברקוביץ' מקבל את הכדור, יכול לשחרר בעיטה, אמיר ברקוביץ'. אוהב קצת יותר מדי את הכדור, אבל בכל זאת הכדור הזה נכנס! אמיר ברקוביץ' עם ה-1-0 לזכותה של ביתר תל אביב בת ים, 4 דקות לירידה למחצית, זה הלך עם הרבה מאוד כוח, אבל אמיר ברקוביץ' עם שערו השני העונה מעלה את ביתר תל אביב בת ים ליתרון ראשון בדקה 41. ביתר תל אביב בת ים 1 רעננה 0. גיא מזרחי עם ההגבהה לתוך הרחבה, זה מסוכן מאוד, הנגיחה הזאת מעל השער של לנטמן, והנה מגיעה שריקת הסיום של המחצית הראשונה. בוא נראה את ברקוביץ', בנגיע הראשונה שלו בכדור. זו ההזדמנות עכשיו של ביתר תל אביב ובת ים. הביתה הזאת מסוכנת מאוד של נדב נידם. הצלה יפה מאוד של ניב אנטמן. מי שצריכה להרים את הקצב כמובן היא הפועל רעננה. מבחינתה של ביתר תל אביב בת ים, המשחק הזה יכול להמשיך בקצב הזה גם בעוד יומיים. היא כבר נתנה את השער שלה. סוזו עם הביתה. אנטמן עודף פעם נוספת. כמה שהוא מסוכן הקשר הזה, נגוסה סוזו. יואב תומר, אם הכדור עכשיו הולך ימינה, בוא נראה את הניסיון של רעננה עם כדור הרוחב, זה מסוכן! סגירה מצוינת שם של ההגנה, קאופמן עם ירידה טובה. כמעט כמעט הכדור הזה נכנס לרשת שלו, אבל בהחלט מציל כאן שער בטוח גיא קאופמן. יצרין פעם נוספת. הולך ימינה לעברו של רועי הרמן, הרבה מאוד שחקנים באדום בתוך החווה, מתאים לכדור הזה של הרמן. הנגיחה שם של אוסוג'י, הולכת ליד השער של אביחי דהן. הנה ניסיון עכשיו, יואב תומר פעם נוספת, תומר! ירידה טובה של אביחי דהן, הזדמנות גדולה נוספת להפועל רעננה למצוא כאן את שער השוויון. קוקו. הנה יואב תומר עכשיו, הנה יואב תומר בתוך הרחבה, עדיין תומר, עדיין תומר! ירידה גדולה, זה לא נגמר! הצלה גדולה שמה של אביחי דהן ושל מייקל צ'ילקה. מצליחים למנוע מרעננה במצב המסוכן ביותר מבחינתם. את שער השוויון, שתי דקות לסיום המשחק. יצרין עם הכדור לתוך הרחבה, זה מסוכן. הרמן מעביר את הרוחב, או איזו הזדמנות, איזו הזדמנות להפועל רעננה, זה היה חייב להיות שער השוויון. השופט זטלמן שורק לסיום. ביתר תל אביב בת ים מנצחת 1-0 את הפועל רעננה, רושמת את ניצחונה השני העונה בליגה הלאומית. הפועל רעננה עם 4 משחקים מפתיחת העונה בליגה הלאומית, עדיין ללא ניצחון.